מה זה 14 דקות? שומר 14 דקות בזה. לא יודע מה זה אומר בזה. במקום של הטלפון. ואני קורא לזה פה. שזה ממש הזירה לדעתי כמו שהיה בסדרה, ממש משהו כזה בסוף. קמת בסולבס? לא, נראה לי. טוב, בסדר, זה 16, זה 21, וזה אתה כבר יודע. אז אני אתקוף אותך עם ה-21. תקוף אותך עם דירדורה. שהיא 26 ועוד... זה לא, זה לא 21, סליחה, זה הרבה יותר. זה 21 ועוד 8, זה 29. צריך לזרוק עוד קצת. כמה אמרת שוב? איפה עבוד 8? All of your units get plus 2000 for each face down card in your opponent's damage zone. אוקיי. אז היא בעצמה פלוס 8, זה 26, 34. 31. סופריר קול. אינטרספט. סופריר קול. אינטרספט. זה 20, 35 גארד, הפכו אותי ל-46, כמה אמרת שאתה? אני 34. 34, זה אומר שעכשיו זה שלושה טריגרים. בתוך הרוב הדרייב צ'יפ. אבל זה צריך להמר, ואני מעדיף את הסיכוי הזה. גו! פסט צ'ק, סיכן צ'ק, ברלו, טארד צ'ק, שום דבר, ופורף. קריטיקה, הכל לפה. כיף לי. ו-21 למה נצ'ק. רגע, בעצם למה עשיתי סופר ג'י גארד? כי אני ג'י ב-8 בדרך. סטנדן, רגע, אין לי קאונטר צ'ארג'י, זה משהו שאין פרפקטי. סטרייד. ג'נרשון. מה פיסטו? לא מופיע לנו סטרייד סקיל כי זה מיותר. טוב, מפיסטו סקיל. מפיסטו, ויש לי פה 2, 4, 6, 7, זה אומר שאני קורא בדיוק 3. טוב, 3 שמקבלים 5. ונקרא ל... טוב, כולם קיבלו 5. טאק. תדריך אותי שנייה מה קורה פה עכשיו? כמה אתם מתחילים לספר לסלול קורה למשהו, וזהו. וזה תוקף אותי עם כמה? והם גם כולם פלוס 1,000. 26. הם כולם פלוס 1,000. שנייה, זה פלוס 2,000. כולם... זה 28. כל הרגע מקבלים פלוס 1,000, לא רלוונטי במקרה הזה. זה כן, כי זה 30,000. ואז לא רלוונטי בלעומת. יפה, איזה קטע. זה רלוונטי בהתקפה הבאה. אני צריך 20,000 כדי להגן על זה. טוב. נראה לי שהתבלבלתי בעוד משהו, האיש שהייתה פה לא הייתה צריכה לחתור לסול. מה הוא חפש? דוד, 15 דקות! אז מה? זה יגמר לנו הפיל. אוקיי, צצה. אז מה שאני הולך לעשות... 26. 27-8 מג'יקל נגד הפורס, מג'יקל נגד גלו קאונטר בלאסט תוך הסול קרי ערכו למשהו עם מגיה 5 עד נשאר והיא מקבלת 1,000. אוקיי,
טק. 36. זאתי. ג'י פליפ. אתה יכול לעשות רסט שתי יוניטס, אבל אתה לא יכול. אז אני עושה קאונטר צ'ארג', סול צ'ארג' וטרו. טוב, ו... האמת שאני עושה דרו, קאונטר צ'ארג', סול צ'ארג'. אוקיי, בכל מקרה חסר לך 10 לתקו. בכל מקרה חסר לי 10 לתקו, אבל זה היה בעיקר בשביל הדרו. ואז... ובשביל הקאונטר צ'ארג'. ואז אני עושה... דרך אגב, אבל לעשות לי קאונטר בסוף הזה כנראה נצטרך... עשה הרבה. כי הייתי יכול לעשות דאסט אם לא. כן, יפה. טוב, 10 בשביל טקו, נכון? כן. אז פשוט פרפקט. אוקיי. עשה. צריך עוד להרג. אין. כוח. כי יש לי פער טרופל, כוח. טאק, סול שארג', משהו בלי מגיה, אז רק פלוס 2000, 17. טוב, בוא נעשה את זה מצחיק. פרפקט, למרות שזה יכול להגן את זה לבד. אבל למה לעשות פרפקט? אתה לא צריך את הקאונטר שלו, או את הסול שלו. אני צריך את הדרו. סטנדאפ. כי זה רק את הקלף אתה צריך לדרו. כן, סיימתי. זאת נשארת פה, השאר חוזרים. למה? הייתי יכול לשנות את הסקיר. עכשיו, תעשה לי טובה. תביא לי את הזה שלך. הוא שם, רחוק. תתמודד. תביא. אין זוהה בשבילך. דוד. חבל, אין זו. אבל, זה שלי לא פה הדק של הרשע, והוא מחליף ביניהם. באס עליך. איזה באס עליך? מה זה, זה באס עלי. איזה באס עליך? אני, האמת שאני לא יכול לעשות אותו כדי לנצח. איזה באס עליך? אבל שיהיה. Thank you. Ultimate. Stride up! Counter Blast? Counter Blast time draw. Super call. Quinten to 9! תקרא לו והוא מקבל. טוב, אז הוא מקבל. סבבה. טוב, ג'נריישן גארד. סופר ג'י גארד. טוב, יש לי, אם אני לא טועה, את כל הגריידים, 0, 1, 2, 3, אז הוא 15,000. חר סקיל. אינטרספט. כמה אני צריך כדי להגן את זה? אני צריך להגיע בתכלס ל-100,000, כלומר אני צריך 90,000 להגן את זה. אגב, אני עכשיו קורא אותו שוב, לא כתוב פה גרייד 1 או לס. לא, זה לא. פשוט איזה שם. לא, זה לא נותן רייס, אבל. עושה פרלט לירס. טוב, אז אני צריך להגיע ל-90,000 גב. זה 35
40, 50, 60, 70 ו-5. כן. הפסדת על 5 נזק. מיריקל, אם זה ההיל. גם זה ההיל זה לא משנה, יא גבר. וזה היה את זה, את זה.